שני אוטובוסים יוצאים לרשב"י. אוטובוס אחת חמות, אוטובוס אחת קלות. למה? הרב נתן הצעה, אם רוצים שלום, לכו לרשב"י, תעשו שם ככה על הקבר שמחה וזה ותתחברו. אבל עד שתגיעו לרשב"י שלא תריבו, שני אוטובוסים. ברוך השם, באמת, הקשיבו להצעת הרב, נסעו לרשב"י בשני אוטובוסים. בעלייה לרשב"י יש גם מדרון, יש ירידות, עליות. האוטובוס של החמות עשה פנייה יותר מדי חדה, התהפך, נפל למטה לתאום, ופתאום נפל לתאום, בום! התפוצץ האוטובוס של החמות. כל החמות עלו באש. הקלות יצאו מהאוטובוס שלהם, מסתכלות, שומעות. אחת צועקת שמע ישראל, אחת צועקת חודו, אחת צועקת... כל אחת צועקת, אחת אומרת בוג, זה אלוהי, פתאום שקט ממש שרה של אש כזה, של ניצוצות, כמו בלג בעומר, של המדורה. דממה. הקלות קלטו שכל החמות מתו. לא נשארה חמה אחת, חוץ מזה שהיא חמה אש, נשרפה. כולם אין חיים. פתאום אחת חייכה, השנייה מחייכת, השלישית לקחה אומץ חייכה, וכולם... אין על רשב"י! אין, מה שהרב אמר קדוש, יודע מה הרב אמר. כולם צוחקות, מחייכות, נהנות, מה זה, עשו שם חפלה... שירי, שירי קדושה, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ואין לנו על מי להישען, כולם קדושות נהיו. פתאום קולטות מבחוץ, מהאוטובוס, מי שיושבת באוטובוס בוכה. עלו אליה, באו אליה, מה קרה? בוכה, בוכה, בוכה. עלו כולם אליה, חיבקו אותה, מה יש לך יום שמח, למה את בוכה? בוכה, צורחת, לא נכון, איך הוא עשה לי את זה? אז האם מאחורה מה אומרת, טוב, עזבו אותה, זאת הייתה לחמה טובה, מה אתם רוצים? וככה רבע שעה 20 דקות בוכה צורחת עד שהצבנו אותה, אמרו לה, מה? מה למד בוכה? חמתי פספסה את האוטובוס. אלא מה אני בוכה?